תגיד לאיו שיש לך שם. בסדר, מה נשמע? תגידי להם. בסדר, ברוך השם, איך אתה מרגיש? אתי. איך אתם מקורא? אתי, כל הכבוד לך, חיברת את אבא. נכון. כל הכבוד. כן, כל הכבוד. תשימו את איו מול משהו חשוך, כי לא רואים אותו טוב. הנה, איתן גם נכנס. נכון. שתכף נוכל להתחיל. מתי שאתה רוצה, אני אתחיל. לא, לא, תחכה עוד רגע, אני רואה ששרון ניסתה, שרון של דוד ניסתה להתחבר. לא ראיתי כולם. אופיר היה, אופיר היה ונעלה. אופיר, כן, הוא יחזור. אין, אין, אין. אין, איוש. אה, אין, איתן. איתן, שלום איתן, מה שלך? זה כיף לראות אתכם במסיבה הזאת. איתן! שלום לכולם. היא שכחה. נו, תגיד לה, כן. שלום. יופי. איפה כל הילדים? מה זה, הבריזו? כן, לאט לאט מתמחים. איתן. נהלן. ולכן נדבר. הנה, יואב קבילו. וואי, זה יופי. מתחיל ייצוג. בגלל זה אני אומר, חכה עוד כמה רגעים. כולם מוכיח. היי יואב. היי יואב. היי, מה מצב? איתן. מה קורה? היי, אלן, היי יואב. שלום אופיר. מה נשמע? מעניינים. שלום. בסדר, יופי. אמרי, הרכב הוא לא רע בכלל. תכף מצטרפים עוד שני קבילות צעירים. המחשבים שלהם, זה כבר לא במחשבים שלי. וואו, וואו. ניתן להם רגע להיכנס. אז אם אתם רוצים ככה עוד לקשור, בסדר, תכף אנחנו נתחיל. אני לא צריך ככה, רואה. בסדר, תכף אני אסדר את זה רגע. אביה, תביא לי את המטען, שעוד מעט זה יגמר, אני רואה. היי, אופי! אהלן, היי שמרית! היי שמרית. באמת, יופי, ברוכים הבאים, מצוין. איך אתה מרגיש? ברוך השם, הכל בסדר. יופי, יופי. מצוין. מה שלום טובה? ברוך השם, הכל טוב. אה, יופי. הכל בסדר. היא גם יכולה להצטרף. איתמר. כן, אני מקשיב. אני מצליח. אני מסדר, אני מסדר. נראה לי אפשר, נראה לי אנחנו יכולים. אני... שלום, דוד. אני נאלץ להשתיק את כולם. איתמר, אז לא, אני אתחיל. כן, כן, אז אני... שלום, כולם, ואתה תפתח את שלך. אוקיי. בבקשה, יעקב, אתה יכול לפתוח את המיקרופון שלך ולהתחיל. יעקב, אתה סגור כרגע. יעקב, אתה סגור, המיקרופון שלך סגור. יפה. יעקב, אתה מסתדר לפתוח את המיקרופון? כי לא שומעים אותך. אני אפתח, הנה. הנה, מצוין. בכבוד. שלום לכולם. ברוכים הבאים למפגש הזום. אני ממש נרגש שכולנו מתראים אחד עם השני. זה פעם ראשונה, ואולי טוב יצא שהקורונה הכניסה אותנו לזום, אז ככה
גם אם לא כל כך רצינו, אנחנו מתחברים. ראשית, אני רוצה להודות לאיתמר על היוזמה הברוכה, ממש ממש יפה מצדך. ארגנת את כולם וכולם מחוברים, אז אנחנו מודים לך מאוד מאוד, ואנחנו מברכים על היוזמה. אני מקווה שבעקבות היוזמה הזאת יהיה לנו עוד אירועים אחרים. אנחנו מתכנסים למפגש הזום לשתי מטרות. אחת זה שנגיד שנה טובה לכל בני המשפחה, כי אנחנו לא נתראה כמובן. והדבר השני, והזדמנות נהדרת להשקת הספר קבילו, סיפורה של משפחה, של אופיר. כל הכבוד כמובן לאופיר, אבל אחר כך אנחנו ניתן לו להגיד עוד הרבה דברים. תזכרו שלפני 5 שנים קיימנו מפגש מרגש מאוד בחצור של כל הקבילואים לרגל 55 שנה לעליית המשפחה. ואני בסוף דבריי, אני זוכר טוב מאוד, אני מקווה שאולי אחרים גם זוכרים, אמרתי שהסיפור שלנו הוא סיפור מאוד מאוד מיוחד, ואני מקווה שאחד הנכדים ירים את הכפפה ויכתוב עליו. והנה זה קרה, אחרי 5 שנים, אופיר הרים את הכפפה וכתב סיפור מאוד מאוד מרתק, שכולנו קיבלנו וראינו וקראנו, ואנחנו עוד נדבר עליו היום. יש לפנינו תוכנית מאוד מגוונת של שעה, ולפני הכל אני רוצה לבקש מאחינו הבכור היקר, איוש, עד 120, ימשיך לברך אותנו. נרים כוסות. רגע, לא? עוד לא. שיגיד לנו ברכת שנה טובה. אז איוש, בבקשה, אתי, תחברי אותו, שייתן לנו ברכה לשנה טובה. איתמר, תפתח את המיקרופון לאיוש. אני לא בטוח שאני יכול. אוקיי. אני חושב שהוא צריך לעשות את זה מאצלו. לא, אני יכול רק שהוא, רק לבקש ממנו לפתוח, אבל אני לא יכול לפתוח. אז לבקש. כן, כן, זה ביקשתי ממנו, אבל אוקיי. מישהו צריך שם לעזור לו. בסדר, בסדר גמור. איפה יעל? היא הייתה. בינתיים תגידו שלום לעידן ורועי שהצטרפו. איזה יופי. שלום לכולם, כל מי שמצטרף, ברוכים הבאים. רגע, יכול להיות שאני אצליח. הנה, הם פתחו נראה לי. כן, יופי, הנה, בבקשה. אוקיי, איוש, בבקשה. ברכה. מה עתינור? כן. אנחנו מחכים לך. איתמר, אתה מקליט את זה? דרך אגב. בוודאי. אוקיי. אני פשוט, איוש נעלם לנו. אבל קודם ראינו אותו. אני יודע. אתה יודע לנו נעלם. כאילו אין אף אחד ב... אני אכתוב לה. תן עוד ניסיון. איוש? זה קורה בכל הפגישות, זה בסדר. בסדר גמור, לא? בדיוק מי שאמור לדבר, בדיוק פתאום מתנתק, ואז... איזה יופי. רואי הפוך, רואי, למה אתה על הראש? טוב. אוקיי. זה די חמוד האמת. רואי, אתה הפוך. למה אתה הפוך? בכל מקרה, נראה לי, אז נחכה שאיוש יתחבר שוב, ואז בינתיים נמשיך. אתה רוצה ש... טוב, אז אפשר לבקש, אבל אני רק רוצה שאולי נגיד לאופיר להתחיל. כן, אופיר יכול להתחיל. כן, אז תפתח לאופיר. אופיר... אופיר פתוח, אופיר פתוח. אז ככה, בשורה טובה, ואנחנו שוב נרגשים לקבל את הספר שחיברת, ומודים לך מאוד מאוד, אז בבקשה, תגיד לנו כמה דברים. בשמחה, קודם כל תודה רבה לכולכם. אני אפתח ככה שבתודות, כי באמת הספר הזה לא נכתב באיזשהו מנותק ממה שקורה במשפחה, ואני רוצה להודות באמת לכל מי שסייע, גם בכתיבה עצמה,
גם בחומרים, גם באמירות. זה לא היה פשוט, לכתוב ספר עם משפחה זה לא פשוט. מי שמתכנן, שעכשיו עוד הפעם, מורכב מאוד. אני רוצה גם להודות באמת ככה גם ליחיאל ויעקב ודוד, שככה במאמץ התקציבי הלא פשוט, וגם כמובן להורים שלי, שבאמת ככה גם בספר דיברתי עליהם לא מעט, וגם לאיתמר ויעקב על הארגון של ההשקה באופן מאוד מאוד ייחודי. אני אגיד כמה מילים על ה... אז באמת תודה. אני מקבל אס-אמס אם לא לחפור, אז אני מצטער, יעקב נתן לי 10 דקות, אז 10 דקות אני אנצל. אז אני אעשה את זה ככה, אשתדל לעשות את זה גם יותר תכליתי. תראו, אני, כשהתחלתי לכתוב את הספר, שאלו אותי למה אתה כותב, מה יש מיוחד במשפחה הזאת שאתה כותב עליה, יש הרבה משפחות מרוקאיות שעלו, זו תקופה, אז מה מיוחד בה? אני חייב לומר שברמה הכללית, נכון, כל משפחה זה לא... אין לנו סיפור עכשיו שהיינו בחצר של המלך, אבל יש לנו סיפור שמיוחד למשפחה שלנו, וכמו שאני אומר, ואני כותב בלא מעט הקדשות, לכל משפחה יש את הסיפור שלה, שאני חושב שצריך לספר אותו, גם כקהילה, גם כחלק כקהילה, וגם בכלל כסיפור של אנשים. הספר, עוד הפעם, הוא מדבר על דברים של הדברים הפשוטים של החיים, שסבא קם בבוקר והולך לעבודה, וסבתא מכינה לו את הקופסה עם האוכל, ואיפה האחים עבדו. והדברים הפשוטים האלה, שזה מה שעושה בעיניי, או לא פעם, אני כותב אותו, אני כתבתי את הסיפור, אז איך זה נראה בעיניי? כמשהו שהוא יותר סיפור אנושי על הדברים הפשוטים של החיים. זה תהליך מאוד מאוד מעניין. צריך להגיד, אני לא סופר, אני חייב פה להתקן פה את כולם, אני לא סופר, אני יותר... חוקר באופן שאני לוקח נתונים, חומרים, והופך אותם לאיזשהו אינטגרציה, אבל אני לא סופר, והספר הזה הכריח אותי להתמודד עם כל מיני סוגיות ובכתיבה, גם בהיבטים רגשיים, וכולכם מכירים פה את בני משפחת קבילו, רגש זה לא הצד הבולט של המשפחה, הם לא יודעים לחלוק רגשות. כמה מפגשים זה היה פשוט... קשה מאוד להוציא מהם אמירות רגשיות, אז מזל שיעקב הוא היותר מפותח רגשית, אז הוא עבר לי כמה דברים שיכלתי לעשות איתם משהו. אבל כן, כי זה קשה מאוד וזה מורכב, אבל זה לא מוזר לי, כי ככה גם למדתי להכיר את סבא וסבתא כאנשים שהם לא רגשיים במובן הזה שהם ככה שאני יודע מאיפה זה בא לילדים. אני אגיד שזה, לכתוב ספר על המשפחה זה אחריות וזה גם מפחיד, ואתה לא יודע אם זה טוב, לא טוב, מאוזן, לא מאוזן. אבל אני חושב שגם הסבלנות של בני משפחה ובטח האחים בתהליך הכתיבה, וכן, גם החופש ליצור ולכתוב באופן משוחרר, עזר לי מאוד. אני, חשוב לי להגיד שמעבר ל... ככה, העבר הרבה שלי לסבא וסבתא, כמו כולם, והרצון לזכור אותם, בעיניים דמויות מופת, הם שני גיבורים של הספר, אני אתייחס אליהם בספר כדמויות, מעבר לאהבה ברמה האישית, אבל דמויות שעמוקות מאוד, אם שאני מסתכל על איפה אנחנו נמצאים, איפה אני נמצא, אני כאילו מרגיש, וגם כתבתי על זה שאני... עם סבא בבוקר, מתישהו מילא דליים של מים והלך לעבוד. אני ככה ראיתי את זה. ככה הרגשתי גם בכתיבה איתו, בכתיבה עליו. וגם עם סבתא רחל, במטבח, אני פשוט זוכר תמונות. ושתי הדמויות, ככה, כדמויות שהן בעיניי גיבורים, יש מאחורי זה גם הרבה מאוד מסרים שניסיתי להעביר. שני המסרים המרכזיים זה ש... וכתבתי את זה בסוף, וגם דיברתי עם פרופסור... שיטרית, הנרטיב של החלוציות, זה היה לי מאוד מאוד חשוב, אני חושב שגם סבא וסבתא הרגישו שהם עושים משהו שהוא לא רגיל, והם היו חלק ממשהו חלוצי משמעותי, ואני חושב שככה גם צריך לזכור, וככה חשוב לי שהדור הצעיר יזכור אותם, הם לא תקעו אותם בחצור הגלילית וזהו. וצריך להגיד, בוא, סבתא רחל לא אהבה את חצור הגלילית, היא קראה לזה חור, אבל... בסוף הם כן היו שם, עבדו בעבודות מאוד קשות, גידלו משפחה למופת, ואני חושב
ההיבט החלוצי זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי, בהקשר הזה שגם אנחנו חלק מהנרטיב של הקמת המדינה, ולא לטעות בזה. והדבר השני, חשוב שהדור הצעיר יתחבר למזרחיות שלו, לא מהמסכנות והקשיים, אלא למרות הקשיים, מהמקום שלה לאהוב את מה שהמשפחה ייצגה ומה שאיפה שהם גדלו, ועם זה לפתח את מה שאנחנו היום כישראלים. אני ער לשיח שקיים בחברה על כל מיני היבטים. אני חושב באופן אישי שזה מעליב אותנו קצת, את בני עדות המזרח, בטח את המרוקאים, ואני חושב שעוד הפעם, אם יש משהו בספר שהוא מסתתר במסר, זה שהדור הצעיר ייקח את המזרחיות למקום של מה הוא נתן לנו, מה לימד אותנו, לזכור את המורשת, אבל לא מהמקום הקורבן. ואני חושב, אני עוד הפעם, אני ככה, אחרי שאתה כותב את זה שנתיים, אני חושב שסבא משה וסבתא רחל הבינו דברים בשנות ה-50, מה שהיום עוד לא מבינים, על לא להיות קורבנות. כלומר, הם באו מהמקום המאוד עוצמתי, מאוד לגדל את הילדים, לתת את הדרך. אני טועה, ככה, המחשבות שלי שסבא משה ליברל מאוד גדול. כמה שהוא היה עולה ממרוקו, הוא ליברל מאוד גדול, אם זה סימה שהתגייסה, זכרונה לברכה, ויחיאל שעזב לקצנלסון, למרות שהמנהל שלו היה עמית שלו, והוא חשב אחרת, והם חשבו אחרת, ואני חושב שהדבר המרכזי שבכל דבר התחברת אליהם, זה הנושא הזה של עבודה קשה ולא לפחד. סבא משה משקף את הביטוי הזה, לא לפחד. תעשו, ואני חושב שעוד הפעם, כנכד, לקחתי מזה הרבה מאוד דברים, וניסיתי גם לשקף את זה בספר. אני ממש רוצה להודות לכולם שוב, גם על המפגש הזה, גם בכלל על ההזדמנות לכתוב, ועל מה שנקרא חופש יצירה, וישר כוח לכולם, ותודה רבה לכם. אופיר, תודה רבה. זה באמת דברים מרגשים גם לשתף אותנו בחוויות שעברת. אני כל כך מזדהה מה שאתה אומר מבחינת אילו ערכים גם הילדים ובוודאי הנכדים מקבלים מאיתנו בקריאה של הספר דבר אחד, וגם מה שעברנו באמת בחוויות. ומה שאני זוכר כל הזמן זה מה שאתה אמרת, ההורים העבירו לנו עוצמה, לא קורבנות ולא מסכנות. ועם מה שלא היה לנו, ובאמת לא היה לנו באופן אובייקטיבי, אנחנו יצאנו וחיפשנו את העולם הגדול, כל אחד בדרך שלו, אז זה באמת משמח. אנחנו עדיין מחכים לאיוש שיתחבר, אם לא, אנחנו בכל זאת נשאיר את זה בהמשך, להגיד שנה טובה זה אפשר גם לעשות. פה. הנה איוש, ברוך הבא, אז בוא תגיד לנו ברכת שנה טובה, כדי שנוכל להרים כוסית. קודם, תן לנו ברכה. תודה לכם, בלדים, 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 שעשר, שיברי ואילן שלו. אתם תהיו בריאים, תשקו לערות נכנים, בלדים, כל המשפחה, ביחד. אני מברך אתכם רק בבריאות, בבקשה טובה. תהיו משפחות, בבקשה טובה. הגדול של סבא יעקב לוגיס. תודה רבה. אנחנו מברכים אותך בבריאות טובה ובבריאות איתנה, ואת כל המשפחות, בבקשה, מי שיכין יין או מיץ ענבים, אנחנו רוצים לברך את כולם בברכת שנה טובה, שנת בריאות, שנת שלום, הצלחה ושגשוג לכל בני המשפחה באשר הם. שנה טובה. כן, ברוך אתה אדוני מהעולם, הרי פרי הגפן. אמן. שנה טובה. חיים, תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו לחלק העיקרי, אבוש! אני רוצה שוב לנצל את ההזדמנות ולומר לאיתמר תודה, לא רק על הרעיון לחבר אותנו לזום, אלא גם הרעיון לעבור איתנו את המסלול שהמשפחה שלנו עשתה מגולמימה ועד חצור הגלילית. המסלול מרתק מבחינה אחת, שיש בו באמת נקודות ציון מאוד מיוחדות. אנחנו נאפשר בכל נקודה למי שרוצה לדבר, או יצביע, או יעביר מסר בצ'אט לאיתמר ויפתח לו את המיקרופון, כי חשוב שכל מי שיש לו משהו להגיד על המקום, על הזמן, על האירוע, בבקשה, זה מה שבעצם נשאר לנו לעשות במשך ה-40 דקות הבאות.
אז בבקשה, איתמר, שוב תודה, ואנחנו שמחים שיש לנו את ההזדמנות לעבור יחד את העלייה, ממש כמו יציאת מצרים, אז בבקשה. יופי, אז באמת כבוד גדול לארח בעצם את המפגש הזה. אני בכל התקופה האחרונה, כמו שאתם יודעים, אני עובד בזום ובהדרכות דרך הזום וכן הלאה, אז אמרתי שיהיה נפלא לעשות משהו דומה גם ברמה המשפחתית, אני ברשותכם רק משתיק את כולם. בכל אופן, חשבתי שיהיה נפלא לעשות משהו דומה ברמה המשפחתית. המפגש הזה מוקלט, המפגש הזה יעלה ליוטיוב, ואתם תוכלו לצפות בו שוב, אתם תוכלו להראות את זה לחברים, לבני משפחה צעירים יותר, ומתי שאיתן, מתי שהילדים יכתבו עבודת שורשים, זה אולי יוכל לעזור להם גם כן קצת, אז זה בעצם מה ש... זה בעצם המטרה של הדבר הזה. אז איך אנחנו נתחיל? אני רוצה להתחיל עם המצגת, ואז אני אעבור לצילומי הלוויין, אז באמת נתחיל בזה שנאמר שהמפגש הוא גם לזכרם, וכל בני המשפחה היקרים שלנו, סבא וסבתא, משה ורחל, סבתא מסעודה, אלי ואלברט כמובן, אמא שלי סימה, יש לנו את חניאל ומיכל, ואת אישה ואת יפה, אנחנו זוכרים כמובן את כולם. המצגת הזאת היא תעבור טיפה שכלולים, ואני מקווה שבהמשך, אם תשלחו לי תמונות, אני פשוט אעדכן אותה, ואז תקבלו את המצגת עצמה, ותוכלו בעצם להיזכר גם בדברים בצורה יותר טובה. אז זה מהמפגש המשפחתי שהיה לנו לפני 5 שנים, קצת קשה להאמין, אבל זה הזמן שעבר, ועכשיו נולד גם הספר הנפלא הזה של אופיר, אז באמת רק ברכה על הדבר הזה, זה פשוט מסמך מדהים, אז אני פשוט משוכנע שהוא ישרת את הדורות הבאים להבין בעצם מה הרקע שלהם ומאיפה הם מגיעים, ואיזו עוצמה משתלשלת בעצם משניים, שלושה ואפילו 4 דורות אחורה עד לימינו. אז תודה רבה שוב, זה היה בתהליך הכתיבה, זה תמונות פשוט שכל כך יפות מתוך הספר של תהליך הכתיבה, אז ראיתי חייב להוסיף אותם. אנחנו מתחילים עם תמונה ככה, עם כמה תמונות כלליות ממרוקו, שבעצם לקוחות מתוך הטיולים של המשפחה של חיליק ויעקב ועמי, שלחנו תמונות מהטיול השורשים שהם עשו במרוקו, והנה טליה, צעירת הבני דודים אפשר לומר, אז אנחנו פותחים גם מיטה עם הקטנה של המשפחה, והנה ככה בטיול כזה יפה, אז הנה הנופים של מרוקו, באופן כללי, אני לא, באמת לא נכנס לפרטי פרטים, אם מישהו שהיה בטיול ירצה לזרוק איזה מילה נומי, אז את מוזמנת ככה די פעם לזרוק מילה, אבל אני רק רציתי להראות לכם טיפה את הצבעים והיופי של מרוקו, כי אני אישית לא יצא לי עוד להיות, וחלקכם אני יודע ש... עוד לא הגעתם, איזה כיף, מלי בדיוק מצטרפת, אז בכלל אנחנו בהרכב מאוד מאוד מורחב. כן, אז אתם רואים פה את הריגים ואת הנעליים, את הנעליים, השווקים כמובן, מלאים כל טוב, והצבעוניות האופיינית, כן, המפעלים של הצביעת בדים. בן דוד ש... אז הנה אביה, אביה לדעתי פה, אז אביה, אני מצטער, זו התמונה הכי טובה שיצאה לך, מכל הטיול, ליד הביתליז הזה. בכל מקרה, יכולים לראות את הכרכרות, והנה גלעד, הנכד של חיליק, נהנה מהתרנגולות, סלון אופייני, עמי זה מהטיול שלך, אם אתה רוצה להגיד לנו איזה משהו, אז אתה יודע, תפתח לרגע את המיקרופון, אם אתה רוצה לומר איזה משהו, אז באמת בכיף. אני פשוט רציתי בעיקר לתת לכם קצת צבעים ומראות ממרוקו של 2015, 16, 17. זה בית הקברות בפס. אז יעקב, אני למיטב ידיעתי, סבתא רחל היא מפס, אז אני לא יודע עד כמה נצא לכם לבקר או להיות שם, אבל... יש לכם איזה משהו להגיד אולי על פס? זה הקבר של סוליקה חגואל, צדיקה מרוקאית מאוד ידועה, מהמאה ה-19, שמתה מות קדושים בהגנה על
הזהות היהודית שלה. אז יעקב, איזה מילה אלפי זה יש לך, או שאנחנו לא באמת, לא כל כך? בסדר, 100%. זה שוב מבית הקברות. ואנחנו עוברים תכף למקנס, אז לפני שנתקדם למקנס, אני רוצה לעבור לתמונת לוויין, כי לא הגענו ישר למקנס, אנחנו צריכים טיפה להקדים, מקנס לשלב טיפה יותר מאוחר בהיסטוריה של המשפחה. אז אני אסביר לכם איך זה עובד עם גוגל ארת, גוגל ארץ. למעשה יש להם צילומי לוויין מן הסתם של כל העולם, אבל יש להם גם הרבה מאוד אנשים שמצלמים בצילומי 360, בכל מיני נקודות, ולפעמים זה צילומי 360 שסתיו אנשים עשו, ולפעמים זה אנשים מקצועיים שעובדים בשביל גוגל, ואני חיפשתי בתוך הכפר גולמימה, בתוך היישוב גולמימה, איזשהו משהו שאולי קצת יהיה דומה למחוזות הילדות שיעקב זכר, ושאולי חלק מהדודים זוכרים, עצי הדקלים האלה, כן? ואם תסתכלו על הבתים, אז הם גם כן עשויים מהן זיפזיף כזה, ואין איזה בטון כזה עם אבנים, אז זו התמונה הכי מוצלחת שהצלחנו לאתר מתוך הכפר גולמימה עצמו, ותכף אני אצא רגע מהתמונה הזאת, רק רציתי לתת לכם... זה תוקע את המחשב. אתם לא מצליחים לראות את הדקלים? רואים אותם. לא, רואים. בסדר, עידן, אנחנו רואים את זה. רק מילה אחת אגיד, ואני אבקש אולי, אם אפשר עוד פעם להעביר לאיוש קצת רשות דיבור. כן, בטח. זה אלה בתים, לדעתי, מהשנים היותר, מה שנקרא, מאוחרות. אנחנו גרנו בבית שבנוי מיטית, עם חלונות קטנים, ועם דלתות מעץ, זה ממש לא ככה. אבל זה תוקע, בקושי רואים משהו. כאילו, רואים, אבל זה תוקע. ואני יכול רק לזיכרון אחד מאוד בראש שלי, זה הבתים, ומעבר לבתים מרחוק, הנחל המפורסם שכל שנה הוא עלה על גדותיו והציף את הכפר. אז רגע, אני עובר לנחל, הנה, אני רק מראה לכם. אוקיי, אז אולי עם איוש ויוסי יכולים להגיד כן, בהחלט, בהחלט. תוך כדי שאני ככה רק מראה לכם את הכפר גולמימה של ימינו, אני מניח שזה החלק קצת יותר עתיק. אז הנה הנחל שתיארת ממש נמצא פה. אה, זה נורא ירוק שם. זה אזור מאוד מדברי, אבל החלק הזה של גולמימה הוא ירוק. הנה, אתם רואים? ממש כמו איזה נווה מדבר כזה. רואים? וואו. אז הנה הנהר עצמו, הנחל עצמו ש... נחל שיטפוני, ו... אם חושבים על זה דמיוני, אז חושבים שזה כמו שתי קרישים שנפגשים. תודה על ההערה, חמוד. יוסי, אולי תרצה לומר לנו משהו על הכפר? הנה, אתם רואים גולמים? איוש. או איוש, אם תרצו להגיד לנו משהו שאתם זוכרים חזק. הם זוכרים. אתם עניינים? כן, ודאי. הם מוזמנים לומר, אני רק מראה לכם פשוט... הכפר היה... עם מלא עצים, חנויות, פרטים של היהודים, כל אחד יש החנות שלו, יש לנו שוק יום שני, כל השוק מלא פעם, מביאים תמרים, מביאים ירקות, מביאים פירות, כבשים, חמורים, גמלים, הכל מביאים לשוק, בוחרים את זה. מדהים. בתים היו כל כך חזקים. בחורף, כל הזמן הייתה נזילה מהגג של הבית. אז הייתה נזילה מהגג, יעקב, אתה זוכר גם כן את הנזילה הזאת? אני לא זוכר. עד כדי כך, לא, בכל זאת הייתי שם בין 7, אולי 7, פחות, קצת יותר פחות או פחות. אבל אני זוכר את בית הספר כמובן, שהלכנו אליו. מרחק הליכה, לא קטן, ובית ספר, אבל כל דבר, כיתות טובות, מורים. לא, לא, עוד לא. זה היה בית ספר שבכלל, רק מילה אחת להגיד, מרוקו הייתה תחת חסות צרפתית מ-1912 ועד 1956. השלטון באזור הזה, ומשרדי השלטון היו מרוכזים בגולמימה, אני גם זוכר את המבנים של השלטון הצרפתי עם הדגלים, והם הקימו בתי ספר בהרבה מאוד מקומות, אחד מהם כמובן בגולמימה. יוסי, אם אתה רוצה להגיד? אלה תמונות, אגב, אני רק אומר, זה מתוך
גולמימה המודרנית יותר, כן? מה שאתם רואים פה. כמובן לא מקלחות ולא תאורה ולא שום דבר. בוודאי, זה ממש מהשנים האחרונות, אז רק שתכירו איך זה. לא חשמל ולא מים. איך זה נראה. נחלט. אתם רואים את ה... יוסי, אולי תגיד לנו משהו? כן, בבקשה. רגע. לגבי הבתים, אני הייתי, כשהייתי במרוקו, לא נכנסתי לגולמימה, כי לא כל כך הסתדל, ואני הייתי בטינסטאד, כמו שאבא נולד, הכל השתנה, כל מה שידענו על הבתים בגולמימה ובטינסטאד, הכל היה, כאילו הכל נהרד, הכל נבנה מחדש. ומגבנו בתים חדשים, שכונות חדשות, לכן אני לא בטוח שאנחנו נוכל לזהות משהו מגולמימה. באותה מידה הייתי בטינסטאד, הכל השתנה, זה... משהו כבר, אומנם בצבע אדום, אבל בבנייה מסיבית, לא בבית. לגבי הבית, לגבי הבית, כל השכונה שלנו, של היהודים, הייתה בבנייה קדושית. לא היה משהו מיוחד במיוחד. אז זה מה שהיה. למרות זה, ברוך השם, השתבח שמו לעד, הגענו להישגים טובים, נפלאים, ואין מה להתלונן. ברוך השם. יפה מאוד. יופי, אז זה בעצם... עוד, איתמר, כן. עוד משפט אחד, כי במיוחד כן. רועי, שקרא את הספר, זה הנכד שלנו, mm-hmm. זוכר את הסיפור שאופיר כתב, ואני סיפרתי על השטרות שאספנו בדרך, ברחוב. אז רועי, אתה רוצה להגיד משהו על זה? כן, בטח, בוא נשמע אותו. מה להגיד? אתה קראת את הסיפור, מה אתה חושב? אמא שלו בינתיים הביאה לו שניצל. אוקיי, זה הרבה יותר מעניין. נהדר. אנחנו, אז אם ככה, אנחנו נמשיך לתחנה הבאה. אז אני כרגע משתף שוב מסך, רק כדי להראות לכם את המסע עצמו בעצם. רק שנייה. את הנסיעה עצמה בעצם מגולמימה למקנס, כן, אני לא עוקב בדיוק אחרי הכביש או משהו כזה, רק, אני פשוט רוצה שתקבלו איזושהי פרספקטיבה על המרחקים בכל זאת. שנייה, כן, בסדר. אז מגולמימה אנחנו בעצם חוצים את הרכס המרכזי של האטלס, כן, רק שתראו פשוט את המבנה ההררי, כל אזור המגרב מאופיין בו, אבל... בהחלט, הנה, מקנס פה, גולמימה זה האזור הזה, אתם רואים בחלק התחתון של המסך, אתם רואים שזה מרחק די רציני, זה לא משהו קטן. זה ממש לא מעבר קטן, תסתכלו, זה ממש מהאזור המדברי הזה עד למקנס, ובעצם שם חייתם, אני חושב, משהו כמו 6 שנים או 7 שנים, משהו כזה? מ-56 עד 61. כן. עד 61, 5 שנים פחות או יותר, כן. אולי 54 יותר נכון, 54. בסדר גמור. אז אני מתקרב לאט לאט לאזור שבו היה ארמון מלכותי, והאזור של נובו מלח, נובו מלח זה המלח החדש, האזור הזה, והמלח הישן זה האזור הזה. יעקב, תתקן אותי אם אני ככה טועה, אבל זה בית הקברות, זה בית הקברות שלידו בעצם חיה המשפחה. האזור הזה שאתם רואים חשוף כזה, זה בית הקברות היהודי של מקנס. כן, אני, זאת אומרת, אין פה בעצם צילומי 360 מהאזור הזה, ולכן מה שחשבתי שיכול להיות נחמד זה סתם לראות עוד כמה איזה תמונה או שתיים, לא, שזה לא נפתח, לא, יש לי פה איזה שיבוש. טוב, אוקיי, אני לרגע אצור את זה, אבל אם אתם רוצים להתחיל לומר איזה כמה מילים על מקנס לפני שאני נכנס לרחוב המערה, אתם מוזמנים, אני רוצה רגע לנסות לסדר פה משהו. אתם יודעים מה, אני אולי אשתף בעצם את המסך כבר עם התמונה של הרחוב, ואז תוכלו לדבר, יהיה יותר מוצלח. אני אשמח לשאול את איוש, הוא בוודאי זוכר, למה אבא החליט שנעבור למקנס, ומה גרם לך? נורא פשוט. כן, בבקשה. נורא פשוט, הכפר התרוקן. כן. וכבר כמעט לא נשארו אולי משפחה אחת או שתיים ב... ב...
בגול מימד, מה יש לעשות שם? אז עבדנו, בהתחלה הייתה תוכנית אפס, אחר כך אבא החליט למקנס, לא שואלים, הוא לא שאל הרבה שירות, הוא קבע לזה. עבדנו למקנס, זה סיבה עיקרית, לא היה מה לעשות שם בגול מימד. אז עזבו, כולם עזבו. הייתה איזושהי סיבה לבחירת מקנס, כי אני יודע שבפז היה לו משפחה, אז למה דווקא מקנס? ממש מקרי, ממש, לא תכנון. הוא החליט ככה, הוא היה מחליט גם על זה. הוא החליט, כן, הוא המחליט, נכון. יפה, אז זה הרחוב, זה הרחוב עצמו. כן, יוסי, סליחה. אמא מאשרת בדיעבד. אוקיי, אז שוב, רק אגיד משפט אחד, אבל חיליק יכול, ועמי, ויוסי, ואיוש, זה נקרא דרבל מערה, רחוב המערה, בקצה של הרחוב בית הקברות כפי שאיתמר הראה. זאת הכניסה לבית שלנו, היא לא הייתה עם הדלת הזאת מזיכרוני הקודם כמובן. כן, הם פשוט צרו. הרחוב לא היה עם ריצוף, הוא היה עם אדמה. לא, לא אדמה, לא אדמה, לא, יעקב. כן, מה היה? כמו כביש, קוראים לו. אספלט. מה, רק חצץ אולי? לא אספלט, אספלט. אספלט? אספלט? אני פחות זוכר את זה, ואני זוכר אבל ברחוב הזה לפחות 5 בתי כנסת. נכון. מדהים. חיליק ואיוש ועמי, בבקשה, תגידו כמה מילים, אתם הייתם שם בביקור. עמי, זה היה ממש הדלת כניסה, ולדעתי זה תמונה שלך. עמי? עמי נעלם לנו. אוקיי. בכל אופן, זה לפי, אני לא הייתי, אבל זה בעצם הבית, זה לדעתי היה בקומה השנייה, לפי מה שאופיר כותב ומה שאנחנו שומעים. אז אם אתם רוצים אולי להוסיף עוד משהו, הדודים, עמי, מהביקור שלך, אתה יכול לפתוח אולי את המיקרופון ולהוסיף לנו, איך השכנים אולי, איך הדיירים הגיבו, כשהופעתם פתאום. אז אם יש לכם איזו התנסות כזאת, גם נומי אולי, או גלעד, אם תרצו להגיד איזה משהו, תפתחו את המיקרופון. כן, היי, חיליק. שומעים אותי? כן, שומעים, מצוין. יופי. כן, אז אני קודם כל רוצה לספר שאנחנו, כל המשפחה, היינו לפני בערך 3 שנים, כולל הנכד הקטן, הסתובבנו ברחוב שם במקנס. אני לא נכנסתי לדירה, לא ביקשתי להיכנס לדירה, לא ראיתי שזה חיוני, אבל לעומת זה נכנסנו בקצה הרחוב, בקצה השני, בכניסה לרחוב, היה גן ילדים מוסלמי כמובן, ונכנסנו כולנו ונתנו להם סוכריות וקצת כסף, והיה מאוד נחמד. תמונה הזאת? כן, לא, אני לא צילמתי, אבל זה כנראה, זה זה, אבל אני לא זוכר שאני צילמתי. אבי הצילמה, כן, בדיוק, זה זה. טליה. כן, הילדים האלה היו מאוד חמודים, נתנו להם סוכריות וקצת כסף ולגננת, וממש ממול יש את המתקן שתייה הזה, לא זוכר איך קוראים לו בערבית. מעדה או שרביה? שרביה, בדיוק. לא, מעדה. מעדה, המקומיים קראו לזה שרביה, האמת. כן, וזה עדיין עובד, עדיין אנשים שותים, כל מי שעובר ברחוב יכול לשתות מים, ולמלא מים לבתים. תגיד בשעות. שם החיים בצפיפות, לא נראה לי המבנים או התנאי חיים השתנו מאז שאנחנו עזבנו, שזה כמעט 60 שנה. לדעתי זה פשוט נשאר אותו דבר, אולי תיקון צבע פה, תיקון צבע שם. זהו, וברגע שמגיעים לקצה הרחוב, פותחים את הדלת, ואז הבית קברות פרוס ממש ממול, פרוס ממול, ואנחנו יצאנו מהבית קברות, חצינו את הכביש, והלכנו לתלמוד תורה. כלומר, ממש קרוב, יש לי אפילו תמונה שם, עם התלמוד תורה, הוא סגור. אני עכשיו, הנה, בבקשה, תלמוד תורה. הנה, זה תלמוד תורה. זה מעבר לכביש. נכון. זהו, אני כמובן לא זוכר כלום, אבל מכל הסיפורים, אני הצלחתי לזהות את כל המקומות האלה. יפה.
אז אני רוצה רגע שוב קצת למקם טיפה, ואז תוכלו גם לזה שוב, זה גם מה שאנחנו עושים עכשיו הוא גם לטובת הדורות הבאים, אז אני פשוט, התקווה שלי זה שמתי שרק ירצו, יוכלו לפתוח את היוטיוב ובעצם לראות סרטון על המשפחה, ואני אראה לכם עכשיו בעצם את המפה שוב, רק הרגע. נראה לי שזה עכשיו יעבוד. מה יהיה? בבקשה. אז אם תוכלו רק להסביר לנו טיפה את הגיאוגרפיה הזאת, אני יודע שזה בית הקברות היהודי, רחוב המערה הוא בעצם פחות או יותר הקטע הזה, אני אסמן את זה בכחול. זה סמטה, זה לא רחוב. כן, זה סמטה, זה פחות או יותר פה, זה אמור לגבור, זה פחות או יותר באזור. לא למכוניות. כן, זה משהו באזור הזה. אני צודק? לא, לא, לא. לא, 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 תסתכל. תיקח שמאלה, תיקח שמאלה. לא, זה פה. תיקח שמאלה. איך אני יכול לסמן לו? לא, לא, לא. תרד למטה. תרד, לא, אתה ממש לא. בדיוק, זה בית קברות. תרד למטה, שמאלה, שמאלה עוד קצת, שמאלה, איתמר, שמאלה. שמאלה כזה, אוקיי. כן, בדיוק. אתה, זה הבית קברות, בדיוק, זה הסמטה, עצור, זה הסמטה. תרד למטה, יש לך את השער. לא, לא, זה... לא, לא, שמאלה חזק. מה שראית קודם. לא, זה לא... איתמר, אתה הולך הפוך. לא, לא, שמאלה. שמאלה זה פה. שמאלה, עוד שמאלה. עוד שמאלה, לא, עוד, בדיוק שם, זה הסמטה. אוקיי. כשאתה יוצא, הסמטה, הבית קברות הוא משמאלך. לא, אתה קצת הלך, בדיוק שם, זהו, זהו, לא, לא, שם. אוקיי. קצת ימינה, אתה יוצא, זה הבית קברות, וממול זה התלמוד תורה. אוקיי, אז התלמוד תורה, אני רואה אותו פה. אז רק משפט אחד או שניים, מהבית שלנו, כמו שראיתם בקצה הרחוב, ליד בית הקברות, אנחנו, יוסי ואני, הלכנו ברגל כל יום כמובן מהבית לבית הספר, הגענו לרחוב הראשי הזה שאתם רואים כאן, זה רחוב מאוד סואן, המשכנו למעלה, במפה זה כיוון דרום, והגענו לבית הספר אליאנס כל יום. כמה זמן? זה לפחות 20-25 דקות הליכה כל יום, שמש, גשם, לא משנה. פעמיים, פעמיים, יעקב. כן. יעקב. כן. פעמיים, כי היו לימודים אחרי הצהריים. נכון, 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 נכון. ובבית הספר היינו בעצם, אפשר להגיד, כל היום. משמונה בבוקר עד חמש, שש, אחרי הצהריים. כן, כי היינו אוכלים בבית ספר. נכון. אנחנו למדנו לאור, כמובן, השישיות, כי לא היה חשמל. הכנו שיעורים כל יום, יוסי ואני, אני ממש זוכר את התמונה הזאת, חוזרת על עצמה כל יום, יושבים על מין מדף כזה גדול, והכנו שיעורים כל יום. מאמא. ואמא כמובן הייתה תמיד שואלת, אם הכנתם שיעורים. מערכת. מערכת, זה המשפט המפתח שלה, לפני שאתם הולכים לישון, אם הכנתם מערכת למחר. יפה. משפטים שעוברים בירושה. מצוין. תגיד לי, רק יעקב, אני לא בטוח שהבנתי את זה עד הסוף, אבל יש את הנוב ומלח, החלק החדש יותר. אתה יכול להגיד לי משהו על היחסים בין היהודים שחיו במלח החדש לעומת המלח הישן? אז תראו, כמו שבהרבה ערי מרוקו, המלח היה האזור שגרו בו היהודים. ומאידך, עם התפתחות החברה והבנייה והתיעוש, כמה שאפשר לדבר על זה, נבנה אזור חדש שנקרא האזור המלח החדש, הנובו מלח, שיהודים הנמצאים עברו לשם, ואני גם זוכר, יוסי בוודאי זוכר, שהיה אחד התלמידים ברחוב, שהוא למד בליסה בבית הספר התיכון בעיר, הם עברו אחר כך לנובו מלח, אני ממש זוכר את התלמיד הזה. רגע, רגע. רק מי שלא חייב, מי שלא מדבר, רק שישתיק את המיקרופון, אחרת זה ממש עושה בלגן. איתמר. כן, בבקשה. שלא יהיה הבנות, זה שתי חברות נפרדות, בין התושבים של המלח החדש לבין הישן. זה נחשב לטאט, לנמוך. שלא, בלי חלוס רק. אנחנו נחשבנו נחותים פחות. גם במצב סוציו-אקונומי,
וגם ככה, אפילו שיש בשמחות, משפחה שגרה גם פה וגם פה, תמיד יש צד שהוא זה. מי שקרא את הספר של בן שמחון, יראה שמה שבחורה ברחה לעד, בגלל שלא רצו לתת לה התחתן עם מישהו מהמלע הישן, שלא יבנות, הייתה חברה מנוכרת לחלוטין. למה אנחנו היינו כל כך מוצלחים, למה אנחנו כאן מקובלים? כי אנחנו יותר מוצלחים בבית ספר, אנחנו לא מפונקים, אנחנו השקענו, והיו מקנים בנו בתוצאות שלנו. אבל שתי חברות, אין חבר על הזמן, בלי, כמו שאתה רואה פה, אשכנזים ספרדים, זה פחות או יותר שם. והם מגיעים גם עם כפרי מוצא אחרים, יוסי? עוד דבר, אני פה רוצה לציין, באמת, על היכולות, באמת, הלימודיות של יוסי, אני רוצה שתדעו שהוא היה מועמד לבית הספר שנקרא אקול נורמל בפריז, וזה באמת רק תלמידים מאוד מאוד מוצלחים, שהיו להם הישגים גדולים, ומצד אחד עלינו לארץ, אבל האח הנחמד הזה היה יכול להגיע לפריז ללמוד בבית ספר מאוד גבוה. מדהים. עד עכשיו הבת שלי לא סולחת לי שלא עברתי לפריז. אוי, מעולה. יפה. טוב, אני מקווה שיהיה לכם שבת שלום לאחר מכן, כן? יפה מאוד. אוקיי, זה היה נהדר, אז אם יש עוד הערות, בסדר. אם אין, אני רוצה להמשיך לשלב של העלייה, מאוד שככה, גם הזמן ככה מתחיל לא להיגמר לנו, אבל אני לא רוצה להאריך מדי. השלב של העלייה, אז רגע, רק נראה נראה לי שדי מיצינו את החלק. עוד כמה תמונות רק ממש מהמצגת, זה בדיוק כך שנייה, תסתכלו על זה. כמה תמונות של המשפחה מאותם אזורים, אז ראינו את התלמוד תורה, והגן הילדים הזה, שחיליק ומשפחתו ביקרו בו, בית ספר אליאנס, אז סליחה, יעקב עומד כנראה בשער של אליאנס. יוסי, אתה מזהה את זה, יוסי? לא, זה חדש. אני משוכנע שזה חדש. זה חדש כנראה. כן. היו שני בתי ספר. בסדר גמור. תמונה ככה של האחים ממרוקו, אתם יכולים לדעתי לזהות אותם. ועוד במרוקו יש לנו כבר את איו שמתחתן, אז זו הכתובה שהיא מופיעה גם כמובן בספר, במלואה, אז החתונה הראשונה של אחד מהאחים, ועכשיו אנחנו באמת עוברים לחלק של העלייה, של המסע הברכה הזה שנעשה ממרוקו החוצה. אז כדי להראות את זה, אני חוזר ללוויין, והסיפור במלואו, כן, תוכלו ממש לקרוא בספר, אבל לי היה חשוב שפשוט גם ידעו לחבר את זה לנקודות גיאוגרפיות. לי לקח הרבה מאוד זמן לחבר את הנקודות, אמא שלי ודאי לא ידע בדיוק לספר, אבל תראו את הנסיעה הזאת ממקנס בהברכה של אנשי המוסד עם אוניות ומסעיות, בעצם המגמה הכללית הייתה ממקנס צפון מזרחה, כן? למלילה, לאזור של מלילה. מליליה. כן, מליליה. מליליה. אז האזור הזה כנראה, כן, זה אזור ספרדי, החלק הקטן הזה שאתם רואים פה, זה אזור ספרדי, אתם רואים, בין קו מקווקו, זה הגבול בעצם. כן, כן. בעצם זה הקולון. קודם עצרנו בנדור, יש שם נדור. כן, נדור לדעתי קצת מתחתיה. עצרנו בנדור, ורק אחרי זה עלינו למלילה. נכון, אז הנה, נדור ממש פה. הנה. כן. אז על שפת הים, נדור על שפת הים. אז זה העיירה נדור, ומכאן, להערכתך, הפלגתם בעצם מאזור נדור, או שעליתם מצפון למלילה? לא, מנדור. מהסיפורים, ותתקנו אותי, אני רק יודע מהסיפורים, אנחנו היינו בנדור, היינו לילה אחד שם נדמה לי, לילה או שתיים, ומשם, כן? לא, לא. זה מה שאימא סיפרה. ומשם לקחו אותה... רגע, יש לנו כבר את הספר מוסמך. אפשר להגיד שזה מתחיל. כן, כן, אפשר להגיד שזה חוזר. חשבים לי שהספר יפתור את זה, אופיר. הרי חלק שתיים. נדור הייתה... אנחנו עצרנו כמה דקות מנדור, כדי להעביר אותנו מהרכבים של המוסד לרכבים של המבריחים. כן. היה 5-10 דקות, לא יותר מזה, באמצע הדרך עברנו מהמכוניות של המוסד למכוניות של הנדור. ריפים, של המבריחים. המבריחים... העבירו אותנו ברכבים שלהם, ב-
בתוך הנדור עצמה בלילה, שקט בדממה מחוסים אימברדנטים, והוא לקחו אותנו לחוף. זו הסיפור בדיוק. בסדר גמור? יפה. אז אנחנו מבינים את הצד הזה של ההברכה. יוסי, אתה קצת נעלמת לנו, אבל אני רק אומר שחיפשתי במהלך שוב, ככה, חיפוש בלווייני הזה, כן? רציתי לנסות למצוא תמונה שקצת תשקף את, את הים, את חוף הים המרוקאי, אז אני רוצה להראות לכם איזושהי תמונה נחמדה, שצילמו כנראה כמה חבר'ה מקומיים, אז כן, יכול להיות שזה היה לאו דווקא החוף הזה כמובן, אבל איזשהו משהו שאולי נראה קצת ככה, אולי זה מזכיר... של הים התיכון. כזה. כן, זה ממש של הים התיכון, אז רק איזושהי תמונה שתתן לנו את התחושה הזאת, שכמה הררית מרוקו, והסמיכות שלה כמובן לים, זה מה שאתם רואים בתמונה הזאת. הנה החבר'ה שצילמו לנו את זה כמובן. יפה. אנחנו כמובן היינו בלילה, לא ראינו לא ים ולא שום דבר. כמובן. כן, רק יותר מאוחר. ועד שבאתם ליסוד. יפה. אז מפה בעצם אני רוצה להמשיך את המסע שלנו לעוד שתי נקודות לדעתי. שתיים או שלוש נקודות עד שבעצם מגיעים ממלילה. כן, ממלילה אנחנו בעצם יוצאים להפלגה למלגה. אנחנו סתם שתראו איך מלילה. הבנתי שנשארתם שם איזה לילה. זה נקרא מליה, מליה. מליה. שם בספרדית. מליה. מלילה במערבית. כן, נכון. אז אתם יכולים לראות באמת את העיירה הספרדית, משהו אירופאי כזה, זה מובלט אירופאית כזאת בצפון אפריקה. לא, מלגה לא. לא, לא, אנחנו עדיין במליה. מליה זה ספרדי לגמרי. כן, כן, אז אני רק מנסה להראות את המובלט הזאת האירופאית בתוך האזור הזה של צפון אפריקה. ומפה אנחנו מפליגים למלגה. מפה אנחנו בעצם כבר מפליגים למלגה. בבקשה. אז בואו נראה את המהלך. מאוד פשוט. צפונה. כן, כן. צפונה ומערבה. צפון ומערב. כמובן, למלגה. מערה ספרדית במלגה. ואם אנחנו... תראו את הספינת הענוגות הזאת, תזכרו את הספינת הענוגות, כי הייתה באמת ספינת הענוגות שלקחה אותנו... לקחה את המשפחה אחרי זה מג'יברלטר, כן? אבל אני רק רציתי להראות לכם את ה... זה בעצם הנמל של מלגה. ומכאן במוניות שעות ארוכות, נכון? או ממש לא הרבה, לה... אבל עד ג'יברלטר, כן. עד ג'יברלטר. כן, אנחנו נפרדים מספינת התענוגות הזאת. עוד מעט נעלה על אחת, על ספינת שלום. בעצם ממלגה על החוף הספרדי. תוכלו לראות ככה את חצי האי האיברי. גם שאלה לאחים, מישהו היה חולה במהלך המסע, ילד עם חום, משהו, עניינים, כאילו... לא היה זמן, לא היה זמן. לא, אנחנו הלכנו מתחנה לתחנה, לא שאלנו שאלות, לא עצרנו, ולא היה שום דבר. ברוך השם, היינו באמת רואים כולם. היו אירועים בדרך, כמו למשל, שעמי שנפל מהידיים של אמא, שלו, כן, אישה זכרו לברכה, שאימא שלי התקשתה להיכנס למים, שאני סחפתי את סבתא לתוך המים על מנת להגיע לסירה. אלה אירועים שהיו כל הזמן, אבל איך אומרים? זזים, השיירה זזה, לא עומדת. יפה. אז זה הצוג של ג'יברלטר בעצם, מה שאתם רואים פה. וקצת היה קשה לי להבין באיזה צד של הצוג הזה, המשפחה בעצם המתינה בתוך בסיס צבאי בריטי, כן, אז אני רק אראה לכם שוב, זה ממש תצפית מהצוק עצמו. אני מעריך שהאזור הזה היה דווקא החלק המזרחי של הצוק, זאת אומרת, המשפחה המתינה באיזשהו בסיס צבאי בריטי באזור הזה, כן, אני לא דוקר נקודה ספציפית. לא ברור, לא ברור איפה באמת. כן, קצת קשה להבין. הנה, יכול לראות את המרכז. והאזור הזה... כנראה שאיפשהו באזור הזה היה את אותו בסיס צבאי שבו גם הם צולמו, התמונה המפורסמת, כנראה איפשהו בחלק הזה, מי יודע. אז לא הצלחנו ממש למצוא נקודה ספציפית. אבל זה כנראה איפשהו בכמה קילומטר. פה זה? תרים את התמונה. הנה, הצריפים עוד שם. אה,
זה דברים נראה לי מאוחרים יותר. זה קצת קשה לזהות את זה, שוב, אני לא מאמין שיהיה לנו כזה קל למצוא. לא ניתן, לא ניתן. זה כנראה האזור המזרחי של צוק ג'יברלטר. מכאן בעצם, אם יוצאים להפלגה, המשפחה יוצאת להפלגה קצרה בסירת דייגים לדעתי, ומשם בעצם מצטרפים לאוניית שלום בים הפתוח, למסע של שבוע ימים. חיפה. לחיפה, ואנחנו מוכרחים לספר כאן שמג'יברלטר עלינו על אונייה יחסית לא גדולה, כי האונייה שלום לא עצרה בג'יברלטר. למעשה. שאסור לה, זה היה קצת בלב ים מה שנקרא. והתמונה שזכורה לי, שאנחנו עולים מסירה, לא גדולה אבל סירה, ומטפסים על חבלים עד לאונייה. אתם תארו לעצמכם, כל אחד ואחד מאיתנו, עם הבעיות שלו, עם הגיל שלו, עם הילדים, עם התינוקות, מטפסים על חבלים, סולם חבלים, בכדי לעבור לאונייה. נפלא. יופי, המשפחה מגיעה לבסוף לחיפה, לנמל חיפה, באותו יום חמישי, בעצם שוהים באזור הנמל, שוהים על האונייה עד לחמישי בלילה, ורק בחמישי בלילה, בעצם המסעית לוקחת אותה, המסעית, לא, סליחה, אוטובוס. אוטובוס ישן. 501. כן, אז בדיוק, לוקח אותם כנראה דרך האזור של קרמיאל. לא היה קרמיאל. לא היה קרמיאל, נכון. לא. ודרך האזור של צפת, מירון. כן, בדיוק, דרך האזור של מירון. זה העניין, שלא היה את הכביש של אליפלט שאנחנו מכירים, ההייווי הזה. אנחנו מדברים על כל הכביש המפותל הזה של אזור מירון. ממש ככה, דרך צפת עצמה, תראו לעצמכם איזה בחילות, עד לראש פינה ומשם לחצור. אנחנו מגיעים לחצור, אז אני אסמן לכם, ואתם תתקנו אותי כמובן, כל הפמליה, יש לנו בעצם מספר תחנות. החלק של הצריפים, זה פחות או יותר האזור הזה. לא, איפה שנווה הרים היום? כן, בדיוק. זה לא זה? איפה שם? לא, איפה שנווה הרים. אני לא מבין. שמאל יותר, אז זה האזור הזה? לא, לא, יותר צפ, יותר משמאלה. רק רגע. איפה שאני גר היום, איפה שאני גר היום. מה לעשות? יותר למטה, חיליק, יותר למטה. קצת למטה. קצת למטה. בדיוק, שמה, בדיוק, שמה, באזור הזה, כן. אז זה התחנה בעצם הראשונה של הצריפים, האזור הזה. נקרא לזה מספר אחד. לאחר מכן, המשפחה עוברת לנקודה כלשהי באזור הזה. אתה זוכר את השם של הרחוב אולי, חיליק? זה, אם אני לא טועה, זה ברכבות. ליד הבריכה, בדיוק. זה יותר קדימה, יותר אחורה, היה שם צריפים מעץ, צריפים שוודים. זה לא ליד הבריכה. הנה הבריכה, למה? זה לא בריכה? זה לא ליד הבריכה. הרכבת עומדה מול הבניין האחרון שגרנו... לא, זה אחרי זה, דוד, אחרי זה. אנחנו אחרי זה עוברים לתחנה שלנו. אני לא יודע מי גרש. ליד הבניין שגרנו בו, ליד 526, הייתה רכבת. נכון. זה לא ליד הבריכה. לא, קודם היינו ליד הבריכה. בסדר. ליד המגרש. בדיוק. אז אני... אז נצטרך אולי ללבן את זה, אבל הנקודה השלישית... הנקודה השלישית הייתה באזור הזה. לא, לא, למטה. קצת יותר למטה? ליד האצטדיון, ליד האצטדיון. הבית הראשון ליד האצטדיון מצד ימין. לא, לא, למטה יש אצטדיון, אתה רואה, הירוק הזה זה אצטדיון. ימין, ימינה, בדיוק, לא, לא, פה אצטדיון, הירוק הזה בצד ימין. זה? זה אצטדיון, סטדיום הכתוב, אתה רואה? כן, בבקשה. אז זה הבית הראשון. יפה. אז האזור הזה? יותר למעלה, יותר למעלה לרחוב הראשי, בדיוק. אוקיי. הנה, בדיוק, שם עוד קצת. כן, שם יש את הבניין הראשון, הוא קיים עד היום. יפה. אז זה היה האזור. זה התחנה השלישית, לצורך העניין. ותחנה רביעית, רחוב הרקיע. לא, רגע. לא, לא, זה הרקיע. זה התחנה האחרונה. זהו, זה הרקיע. זה הרקיע, אוקיי. כן, זו התחנה האחרונה. תחנה רביעית כל אחד לבית שלו. כל אחד לבית שלו. מעולה, אז הנה, ראינו, פתרנו גם את החלק הזה, מקווה ש... שם, כל הנקודים היו. יפה. אז באמת לקראת הסיום, אני רק אזכיר ככה גם את
הספר הזה של שמואל שגב, המבצע יכין, מספר כל סיפור העלייה החשאית, תמונה ככה מנמל חיפה של, אני מניח שזה שנות ה-60 אולי, אז פחות או יותר ככה זה היה נראה בזמן העלייה. התעודה של סבא, מופיעה גם בספר כמובן. שוברים. כן, אנחנו היינו חייבים להחזיר, אבא היה צריך להחזיר את כל מה שהוא קיבל מהסוכנות. אלי, בגולני, אלי. אז יש לנו תמונה של אלי במחנה. אלי. תמונה מפורסמת. אני רואה פשוט כמה תמונות שהן אומנם מופיעות בספר, אבל חשוב היה לי שזה גם יהיה במצגת, כדי שמי שיראה את הסרטון. איתי, יפה. כן, יוכל לראות. הנה, בר מצווה. זה אופיר, אישה, אימא של סבתא, ואימא של סבתא של אימא של טובה. אימא של טובה, כן. בדיוק. אז זה תמונה יפה. זה מחצור, מיום הזיכרון, מחללי צה"ל. אלה תמונות שמופיעות, חלקן מופיעות בספר. זה לא אנחנו. בחדר האוכל של בית ספר חוני המעגל. חיליק, אתה למדת בחוני המעגל ויחד עם סימה, נכון? לא, למדתי בשבט סופר. שבט סופר. כולנו עברנו לשבט סופר באיזשהו שלב. בעצם היא אמרה לי על זה. שלב שפתחו בית סופר, אנחנו הראשונים שהיינו בשבט סופר. בדיוק, התחלנו בחוני, עברנו לשבט סופר שפתחו אותו חדש. יפה. אז הנה, אתם רואים את ה... זה האצטדיון בחצור. סליחה. קיים עד היום. איפה שלו את השבועים? כולל המבנה הזה בסוף. הלהקה של הבית ספר. מחגיגה של 20 שנה לייסוד חצור. יצחק נבון, הנשיא, מבקר בחצור. וכבר החבר'ה גדלים, הם מתחתנים. דיברנו, הזכרנו קודם את איוש, ברוקו. זה חתונה של יעקב. אין לי כאן את כל החתונות, אבל יש לי לפחות את חלקן. אם תרצו לשלוח, אני אעדכן את המצגת, בשמחה. אביה, אני חושב שאת מכירה. סימה. סימה. יש לנו את אלברט ורחל. והמשפחה בשמחות. זה ליל הסדר, ליל הסדר בבית אצלנו. כן, אתם רואים את המסיבה. סימאלי. זה נחל מפגשים. אלו, אני מניח שזה מלפני קצת יותר מ-15 שנה אולי. אני זה אביה. תראו אותה. אצל... בסתר ואימא, בסתר. יופי, חברים, אז ממש הצלחנו לחסות את כל מה שרצינו, גם את המסלול עצמו המשפחתי וגם את כל התמונות. שמחנו שאיוש ברך אותנו, ואופיר סיפר לנו קצת על תהליך הכתיבה והמסר המרכזי שלו, שהיה מאוד מאוד חשוב. ותודה גם ליעקב. מי זאת פה? רגע, אני רק משתיק שנייה לטובת... שמי שירצה לפתוח שוב יוכלו לשמוע אותו, אז אני רק משתיק לרגע שוב. זהו, אז תם וממש לא נשלם, המשפחה צריכה לעבוד על הסיפורים של הדור הבא לאט לאט, אנחנו צריך גם לאבד את זה. ואם יש מי שרוצה לומר מילה לקראת סיום, אז בבקשה לפתוח את המיקרופון שוב, פשוט תפתחו את המיקרופון. איתמר, אני רק רציתי להגיד תודה רבה, זה היה מאוד מרגש. תודה רבה לכל ה... בשמחה. אז זה יעלה ליוטיוב ממש עוד מעט. תודה רבה לאיתמר. תודה רבה, איתמר. אנחנו צריכים ל... רגע. יש לי משהו להגיד. כן, אני הייתי רוצה שנציב אתגר, לא רוצה להגיד לדור הבא, אבל אולי לתקופה של עוד כמה שנים, שגם הדור החדש, הצעיר, יעלה תמונות, וגם שנוכל לעשות עוד איזה מפגש גדול של כל המשפחה בעוד כמה שנים, אולי בעוד 3, 2, 4, וגם שיהיו יותר תמונות ויותר זיכרונות, שכולם שנעלה את זה, נתעד את זה. כן, רעיון טוב, ואנחנו בהחלט מבקשים להמשיך להיות בקשר, לשלוח ברכות. איתמר, אתה יכול להראות את כולם? כן, אני עכשיו אראה את כולם, אני פותח את זה בתצוגה אחרת. בבקשה. כן. אז אם מישהו עוד רוצה להוסיף או להעיר, אני רואה את ענת. ענת, רוצה להגיד משהו? ספר לנו, גלעד, תורר, יעל, תורר. תודה. תמר, מה שלומכם? אתם מסתדרים? אז זהו, אם מישהו עוד רוצה להוסיף משהו, הערה, בבקשה, בשמחה רבה. יום שנאחל חג שמח לכולם. חג שמח. חג שמח לכולם. חג שמח. חג שמח.
יופי חברים. אז אנחנו נפרדים כרגע, שיש שנה טובה לכולם, ועוד מעט תקבלו ממני גם תמונות מהמפגש, וגם בהמשך קישור לסרטון עצמו של המפגש. יופי, נתראה. אני מסיים את הפגישה, שנה טובה ושבת שלום. שנה טובה. שנה טובה. לכולם.